במהלך השנה קיבלנו מכם המון פרגון, לייקים ובעיקר המון אהבה. אז יצאנו צוות שירות הלקוחות להגיד לכם תודה. כמו שאתה ממש רגש אותנו, החלטנו לרגש את החזרה. תודה רבה. אין עליכם. בכיף, זה בשבילך. אחלה. תודה רבה, תודה. הפתעה! שלום, רעות! תודה. מה קורה? קים ושלומי משירות הלקוחות של בוגבו. בסדר, שלומי שטיפל בי. נכון, בדיוק. שלומי שפרגנת לו, באנו להחזיר לך אהבה. תודה, ובאמת מכל הלב. תודה. לא רשמתי כי ביקשו. הפתעה! בוגבו! בוגבו! מה נשמע? הכל בסדר? רצינו קודם כל להגיד לך על הפוסט שכתבת לנו בפייסבוק שאת מאוד ריגשת אותנו. תודה. והחלטנו לפנק אותך במתנה מאיתנו. וואי, איזה חמוד. מכל הלב. אני די לקוחה מושבעת שלכם. בלי כל המצב. הלאה! שלום, שמרית. מה נשמע שמרית? שלומי, בוגבו. מה שלומך? רצינו להפתיע אותך, כמו שאת הפתעת אותנו בפייסבוק. וואי. עם הפוסט המרגש. אז גם אנחנו החלטנו ככה לפנק אותך בכמה דברים מאיתנו לעגלה. שתהני. זה בשבילך. וזה ממש מכל הלב. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. בוגבו ישראל מבית IBB גרופ רוצה להודות לכל לקוחותיה על הפרגון שקיבלנו מכם במהלך השנה. נמשיך לתת לכם את השירות הטוב ביותר. תמיד.